לפעמים השמחה הגדולה ביותר מעולה בצער וכאב בל יתואר. אנחנו מצטערים היום כשאנחנו נפרדים מקים יחזקאל וזיו חג'בי, זיכרונם לברכה, השם ייקום דמם. אנחנו נתפוס את המרצח המתועב הזה ונבוא איתו חשבון. דמם של אזרחי ישראל לא יהיה הפקר. זהו יום חג פה בגולן, במקום הנפלא הזה, שאנחנו חוגגים יחד, ראש רשות העתיקות ישראל חסון מתמיד, לראש המועצה האזורית גולן אלי מלכה, יום חג גם לראש אגף מורשת, מפעל אתרי מורשת, ראובן פינסקי. אנחנו הקמנו את האגף הזה יחד, ואתה ביצעת, וביצעת הרבה מאוד, ואני מודה לך על כך. יום חג לאנשי רשות העתיקות, יום חג לתושבי הגולן, ויום חג לרעייתי שרה ולי. אנחנו אף פעם לא מחמיצים הזדמנות לבקר בגולן. עכשיו, יכול להיות שזה נשמע לכם, זה מה שאומרים. זה לא מה שאומרים, זה מה שאנחנו עושים. כי הביקור הראשון, הטיול הראשון שעשינו אחרי שהכרנו זה את זו, היה לאן? לגמלה. זה היה יום חם מאוד, ואני רציתי להראות שהחום לא משפיע עליי, והלכתי בלי כובע. אני גמרתי את זה עם מכת חום, שרה הייתה בסדר גמור. וכמובן, ביום הנישואים ה-25 שלנו, לפני כ-3 שנים, באנו הנה, לרמת הגולן, באנו הנה, למקום הזה, ביום הנישואים שלנו. ובתווך פעמים רבות. ובאותו סוף שבוע גם בילינו בצימר שמשקיף על הכנרת ממזרח, על הנוף הקסום שלה, שהוא היום שלו, אבל זכרנו כמוכם, כמו כל עם ישראל, את הזמנים שבהם אויבינו הם אלה שעמדו על המצוקים למעלה והמטירו אש על יישובינו למטה. זה נגמר, וזה לעולם לא יחזור. הרי אנחנו רואים היום את מה שקורה מעבר לגבול, לא רחוק מאיתנו. את הברבריות חסרת המעצורים, את ניסיונות ההתבססות הצבאית של איראן, את התוקפנות של קנאי הטרור. מול כל אלה נוסיף לעמוד איתנים ונחושים. ישראל בגולן היא ערובה ליציבות המרחב סביבנו. ישראל בגולן היא מציאות מוצדקת שמבוססת על זכויות עתיקות יומין. ישראל בגולן היא עובדה שהקהילה הבינלאומית חייבת להכיר בה. וכל עוד הדבר תלוי בי, הגולן תמיד יישאר בריבונות ישראל. כי אחרת אנחנו נקבל את איראן וחיזבאללה על שפת הכנרת. איראן וחיזבאללה מנסים כל הזמן להקים כוח מולנו שיפעל נגד הגולן ונגד הגליל. אנחנו מסכלים זאת. וכל הדבר תלוי בי, אנחנו נמשיך לסכל זאת. אנחנו נמשיך לפעול בנחישות נגד הניסיונות של איראן לפתח חזית נוספת נגדנו בגולן ובסוריה, ואנחנו נפעל נגד הניסיונות שלה להעביר נשק קטלני לחיזבאללה בלבנון. אני אשוחח על הדברים הללו עם הנשיא פוטין בפגישתי הקרובה איתו. הנשיא פוטין, שעמו החלטתי על תיאום ביטחוני חשוב בין צה"ל וצבא רוסיה, וכמובן פיתחנו יחד גם יחסים טובים בין רוסיה לישראל. אני יודע שהנשיא פוטין מבין את
המחויבות שלי לביטחון ישראל, ואני יודע שהוא גם מבין את החשיבות שאני מייחס לרמת הגולן, שכולנו מייחסים לרמת הגולן ולמורשת ישראל. אלה לא דברים בעלמא, אלה דברים שמנחים אותי. אני חייב להגיד, בכל ביקור שלי כאן עם רעייתי שרה, אנחנו מתרגשים מהמגע עם האבנים החסונות. אנחנו אוהבים את הגולן, ואנחנו נוהגים לבקר כאן בבתי הכנסת, בקצרין, בגמלה, במקומות רבים, וכאן גם באום אל-קנתיר, בעין קשתות. אני מאוד מאמין שאפשר לבצר את עתידנו רק אם אנחנו שומרים על עברנו. וזה היה מה שהנחה אותי בהקמת הגוף לשמירה על אתרי מורשת, אתרי מורשת מתולדות עמנו בעבר הרחוק, וכמובן בזמן החדש. ב-2011 קיבלנו החלטה להקצות רובן 12 מיליון, 12.4 אמרת לי, 12.4 מיליון שקל לשקם את האתר הכביר הזה. ואני עקבתי בעניין, דבר אחד לתת את הכסף, דבר שני לוודא שהוא מוצע לפרויקט שנתת. ואני עושה את זה מעת לעת, למשל בגבול הגדר, גדר הביטחון בדרום, קצינו את הכסף, הייתי בא כל 3 חודשים לוודא שהגדר מתקדמת. כאן לא באתי כל 3 חודשים, אבל באתי מעת לעת לוודא שהפרויקט הכביר הזה קם מחדש. ואני נפעמתי, קודם כל מהמחויבות של האנשים, מהיצירתיות, איך לוקחים את האבנים הנפולות הללו ובתשבץ מורכב, מצליחים לפתור את התעלומה, אבן על אבן, לבנות מחדש את החלית ארון הקודש. כל כך מרגש לראות את זה, היא מאותרת בסמלים יהודיים. ואני התפעלתי מהשימוש שעשו הארכיאולוגים שלנו בטכנולוגיה חדשנית של המאה ה-21, זה הבינה המלאכותית של העתיד מושיטה יד למורשת ישראל בעבר. אני מנסה לחשוב על היהודים שהתפללו כאן, אני מנסה לחשוב אם היו יכולים אפילו לחלום על כך ש... צאצאיהם יחזרו כעבור 1,400 שנה, 1,200 שנים, ויקימו אבן על אבן. היום אנחנו מברכים על המוגמר בתום שנות עבודה רבות, ואני אומר, מזל טוב לגולן, מזל טוב למדינת ישראל. בגולן נתגלו עד כה כ-30 בתי כנסת עתיקים, זה מספר מאוד משמעותי. הוא אומר הכל. קהילות יהודיות שגשגו בגולן עוד לפני דורי דורות, החל מתקופת התנ״ך, כמובן בימי הבית השני, ובתקופת המשנה והתלמוד. אני תמיד משתאה נוכח התעוזה של אבותינו ללחום לחירות ארצם ועמם מול האימפריה הרומית הכבירה. קודם כל במרד הגדול נגד הרומאים, וכעבור 60 שנה במרד בר כוכבא. צריך להבין, היקף החורבן היה עצום. המקדש בירושלים נשרף, יהודה הוטבעה בדם, ביצורי הגליל והגולן קרסו לפני בליסטראות הרומאים. אבל כפי שהוכח פעמים רבות, כוח החיים של עמנו, זה כוח האמונה והיצירה שטבוע בנו, אפשר לנו לקום מתאומות. ראינו זאת אז, ואנו רואים זאת בימינו. אתם יודעים שאני התחנכתי על משנה ז'בוטינסקי, ושגורה בפי השורה, ביתר הנלכדה, יודפת מסדה, תרומנה בעוז והדר. טוב, ביתר וסביבותה, ביתר וסביבותיה הולכות ונבנות, מצדה עמוסת מבקרים, ותל יודפת, תל יודפת זה עוד אתר
שהחלטנו עליו בתוכנית אתרי מורשת, והשקענו שם הון עתק, והוא הפך לעוגן של המשוכיות יהודית לאומית בלב הגליל הפורח. אתם מוזמנים לבוא למשרדי, אתם תראו שם דבר שאני מראה לכל המנהיגים הזרים, ובאים מאות כאלה, מאות בשנה, ועל כל אחד מהם יש בדרך כלל שיח בקבינט, ואני אומר, בוא כנסו רגע לך. ואני מכניס אותם לחדר ומראה להם ראש חץ, העתק מדויק של ראש חץ רומי מיודפת, יודפת, כמו שאמר ז'בוטינסקי. וליד זה אני מראה להם מודל של חץ אחר, מערכת החץ שלנו ששומרת על שמי ישראל. הרומאים כבר לא כאן, אנחנו כאן, בגמלה, ביודפת, במצדה, ובמקום הזה. וכושר ההתחדשות הזאת של עמנו הוא לא דבר רק שקרה בימינו אנו, הוא כבר היה ידוע בימי קדם, כי כמה מאות שנים אחרי חורבן גמלה, האזור הזה זכה לעדנה מחודשת. עיירות וכפרים יהודיים פיתחו חקלאות ותעשייה, גם פה, רואים את השירים של זה, ובד בבד הם קיימו חיי רוח עשירים. אגב, אין ויכוח, כן, אפשר גם עבודה, גם תורה, זה הולך ביחד. ובית הכנסת כמובן נחשב ללב הפועם של הקהילה. אני מעיף מבט סביבי ואני מדמיין את אנשי היישוב מתפללים, לומדים תורה, עוסקים במסע ומתן, מתפרנסים, וכל זה נמשך במשך דורות עד שירידת האדמה הגדולה והקטלנית במאה השמינית החריבה את בתיהם. השורשים שלנו בגולן גלויים לעין. היום הקירות האלה גלויים לעין. הם אומרים הכל. כל עת חפירה שננעצת בקרקע הגולן מעלה עדויות למארג הצפוף של התיישבות יהודית, והממצאים מוכיחים חד משמעית, איננו נמצאים בארץ זרה, זו איננה נחלת זרים, זוהי חבל ארץ חשוב של מולדתנו, זהו חלק מארץ ישראל. ולכן כשביקר במקום הזה ב-1885 סר לורנס אוליפנט, הוא הבין מיד למי שייך האתר. הנה מה שהוא כתב: טיב החיטוב של האבנים העיד על ארכיטקטורה יהודית, כך הוא כותב, והוא מוסיף: מדובר כאן במיטב התגליות שגיליתי עד היום. והוא גילה הרבה. לו היה אוליפנט איתנו, אני בטוח שהוא היה נפעם לראות כיצד אנחנו ממשיכים ממפעל החיים של קדמוננו, מקימים מאפר דל, מאשפות ירים אביון. והאבנים הללו קמו מאפר, קמו לחיים, והגולן כולו נאור לחיים. אני רוצה לומר לכם, תושבי רמת הגולן, נמשיך לפתח את הגולן לטובת כולם, יהודים, דרוזים, מוסלמים, נוצרים, נשמור על הגולן כחלק ריבוני של מדינת ישראל. אני קורא לכל אזרחי ישראל לבוא לגולן, וכמובן לבקר בבית הכנסת הנפלא הזה. אני שמחתי לשמוע שיש כבר מי שמבקשים לקיים פה טקסים של ברית מילה, בר מצווה וחתונה. ישראל, תארגנו פה איזה בית קפה קטן, מחוץ לעתיקות. רקמת החיים שנקרא מתחה מחדש במקדש מעט זה. אומר משורר תהילים, הוד והדר לפניו, עוז ותפארת במקדשו. והיום לנגד עינינו בולטים כל אלה, ההוד וההדר, העוז והתפארת. תושבי הגולן היקרים, אתם נושאים את מורשת עמנו בעוז והדר, ובשבתכם כאן בגולן, כשאתם מפתחים את חבל הארץ הזה, אתם עושים זאת בדרך שגוברת על כל מעצור ומצר.
העם עם הגולן, ואני, ראש ממשלת ישראל עם הגולן, אדמת אבותינו. חג שמח לגולן. תודה רבה לכם.